אני טל ניצן, משוררת וסופרת. בחרתי לקרוא מתוך פרויקט בן יהודה את חולות הזהב של בנימין תמוז, סופר שמאוד מאוד אהבתי בנעוריי, ואני שמחה לחזור אליו. חולות הזהב. הייתה שעת צהריים, ועל הספה שבחדר שכב ילד. זיזי הצמר הדוקרניים אשר לכיסוי היו מדגדגים בגבו, וגופו היה מטלטל בצער, ועיניו משוטטות אל התקרה ואל הקירות החשופים מדי, ואל הארון ירוק הזכוכית, אשר דלת מדלדותיו תלויה על ציר אחד, וכלי חרסין הלבנים משתעממים בתוך בטנו. בעיניו התחרו זה בזה שיממון וחלום, וברפרף מבטו על ספר הלימוד והמחברת שעל השולחן, בא המרי ומחה את שניהם. מה שוממים הדברים שבספר. מן החלון הגדול אפשר לראות את הים במורד הרחוב. מן הגג רואים את נמל יפו ואוניותיו. הים רועש כל היום, ובלילה, כשאתה מקיץ, אתה שומע את קולו. מדוע אין מספרים עליו מאומה בבית הספר? מדוע אין המורה מגלה לאן פונות האוניות מן הנמל, ומי הם רבי החובלים, ומדוע עורכים משחק צפירות ודגלים? הוא העבה פניו, ובהתעגל פיו לפיהוק ממושך ועצוב, עלה לפתע זכר חולות הזהב בליבו. במעלה הדרך, בחצותך את רחוב אלנבי הגדול, אתה חומק ועובר אל פסי הרכבת, ומשם שמאלה, לאורך השקמים הבודדות, מסתרעים החולות. ואחריהם גבעות הפלא, ערוצי הנחל הקטנים, ואדמת החומר האדומה של שרונה החרושה. סמוך לכל אלה נמצא הבית האדום והגדול, בית מסתורין שרעש מכונות עולה מתוכו. הלאה מזה עומד ביתם של האחים התאומים. כל אלה עלו בזיכרון הילד הקלו בחדר הגדול, וליבו יצא אליהם ודפק בחוזקה. בדומיה שלשל את גופו מן הספה הדוקרנית והציץ לעבר המטבח. אמא הייתה עושה שם במלאכתה ומזמרת לעצמה. דלת המרפסת החיצונית הייתה פתוחה. הוא שם את רגליו בסנדלי אור וחמק לרוחב המרפסת, ומיד מצא את עצמו על המדרגות הצוננות המובילות למטה אל הרחוב ואל הדרור. ברכיו רעדו וצינה התגנבה סמוך לכתפיו, בהתבדר שרבולי חולצת הטריקו. כל עוד בתי השכונה בעקבותיו לא חש ביטחון ושלווה, אך בהיותו מרוחק מהם העץ צעדיו, ובינתותו אל מעט הצל השרוי בשולי הבתים, החל ליבו מתרונן בקרבו. הוא הרים מקל דקיק מן המדרכה והיה פורט בו על מוטות הגדר. עיניו גדלו ועמקו. הנה יעבור על פני סוכות הגזוז והסתכל בצלוחיות מלאות מיצים צבעוניים. ישמע כל פיפוע של מי סודה שוצפים לתוך כוס, ויחזה מקרוב בשישה אנשים המצטופפים בתוך המכונית האפורה המסיעה בני אדם לאורך הרחוב הגדול. שוטר עומד בפרשת הרחובות, והילד דוחק עצמו לפאת הדרך, שלא יבחינו בו ולא יחזרו הביתה. מכאן והלאה חוצות סדרות בהירות ודלילות את הרחוב, ומימין מתנוסס ועומד הבניין הקודר של הגימנסיה, ובקצה הסדרה מזדקר מגדל המים הכפול. חום הצהריים גובר והולך. הילד דר אחר צל של ממש, הוא רוצה לפוש מעט. העוברים והשבים כולם גדולים ואין ילדים נראים ברחוב. הוא רואה עצמו תמהוני, וכל שאר הילדים נראים לו שרועים בבתיהם בחסות הברית האיתנה שבין הורים לילדיהם. מקשיבים לכל אבא ואמא בשיעורי המתוקנים, ואין הם צפויים להצלפות של המורה ולא לטרוניותיה של אמא. אילו יצא ילד אחד ויחיד מתוך הבית, מן הבתים, ילד אחד ויחיד שיהה כמו הוא רדוף עבעים, נע ונד בשמש הצהריים. אבל הרחוב מתרוקן גם מן המבוגרים.
אור הצהריים יוקד אתה ומסנבר על כל סביבותיו. נפשו מתאגמת עליו, והוא שואל את עצמו אם לא שטות עשה בצייתו מן הבית. האם לא טוב יותר לרבוץ על הספה הסומרת ולהביט אל קרביו של הארון הירוק? אך מיד עולה זכר ביתם של התאומים בליבו, ושולי החולות והבית האדום, כולם ניצבים לפניו, והם אפופים מרחקים וכמיהה. מילים חרישיות, רחוקות, עולות מתוך ליבו, והוא מדמה לראות בנוף החולות גם את אמו, את אמו לא כמו שהיא עכשיו, אלא כמו שהייתה לפני שהחלה מקפידה בעניין השיעורים ובית הספר, ולפני שהייתה גוערת בו ומצליפה לפעמים, ופניה רציניות וטרודות. הוא זנח את הצל הקריר והוסיף ללכת אל העבר הרחוק. פסי הרכבת הנה אינם, ועתה הוא פונה שמאלה, והשקמים על נופן הגדול לפניו. מכאן ועד לבית האדום פסיעות של מה וכך. יש לבוסס מעט, והחול הלוהט הסתנן לתוך הסנדלים וידקדג את אצבעות הרגליים. ומתחת לכל שקמה יכול אתה להפיג את החום במקצת, ולחפון לך כמה פירות מתוקים. כאן רואות עיזים שתיים, וייתכן שהן של הורי התאומים. ראה כיצד הן סומכות רגליהן הקדמיות בגזע השקמה. העיזים אינן מבחינות בו. לו יש שכל בקודקודן, כי אתה קפצו ובאו אל בית התאומים וגילו את אוזנם כי הוא בא לבקרם ומשתוקק לחברתם. אך העיזים ממשיכות ללחוך בירוק המועט שבחולות. בית התאומים הנה הוא לפניך. והבית האדום אף הוא כאן. צר וגבוה וחלונותיו כולם דומים זה לזה וערוכים בסדר למופת. מדוע אין אדם נראה למלוא רוחב החולות? והתאומים היכן הם? חצרם ריקה ודיר העיזים שלהם פרוץ. על מרפסת ביתם יושבים אנשים, אך מרחוק אין לראות מי הם. ליבו לא יתננו לבוא לחצרם. מסתבר שיסיימו ארוחתם בקרוב ויצאו לראות בשלום מזהם, והוא יקדם את פניהם כאן, ליד השקמים. ומה יאמר להם בבואם? הן לא נאה להודות שבא משום שיצאה נפשו לראותם, משום שחפצו בהם, בשיח ושיג עמהם. הן לא יספר שהלך כל אותה כברת דרך ארוכה רק כדי שיוכל להיות במחיצתם. יאמר למשל כי זקוק הוא מאוד לחדורי רובים, ובא למצוא לו מהם בתוך החולות. הן ידעו על הכל שכאן חנות צבאות הטורקים ויש כאן כדורים בשפע. דבר זה יגיד להם ואיש לא יחשוד בו, ולא יעלה על דעת שום אדם כי הילד מילט את עצמו מן החדר הגדול ומן הארון הירוק ומאימא ומהכנת שיעורים ומארוחת צהריים, כדי שיוכל לראות את התאומים, את הידידים עלי אדמות שביתם שתול בארץ הפלאות אשר לחולות הזהב, בתחום הגבעות והנחלים ואדמת החומר החרושה והבית המסתורי האדום. כך יגיד להם, זקוק אני לחדורי רובה. והם יוחזו בידו, כל אחד מהם יוחז באחת מידיו, ויראו לו את מקום הסתר המבורך שבו הם חופנים כדורי רובה בשפע. הם יצרפו אליהם ויעשו איש סודם. וכל היום כולו, עד נטות הערב, וגם לאחר מכן, יהיו חופרים בחול וצוברים כדורי רובה לרוב. אך לא אכפת גם אם לא ימצאו אפילו כדור אחד. ובלבד שיהיו התאומים סמוכים אליו, ויהיו מפתירים דיבורים לעברו, והוא יהיה מדבר אליהם, עונה ושואל, מגלה סודותיו וקולה צפונותיהם. הוא סומך גופו אל השקמה ונח בצילה, מכין עצמו לשעה ארוכה של ציפייה, כי אין כל סימן של חיים בוקע מן החצר שלהם. נראה שנתנמנם, כי הנה הוא מתעורר לקולו של אדם המשורר לעצמו וצועד ובא מאחוריו. ערבי הוא זה, מקלו על כתפו ושולי השמלה מרשרשים ומופשלים על ידיו. הערבי קרב אל אחת העיזים וגרד בגבה בחיבה. שלך?
שואל הערבי. לא, עונה הילד וצוחק. רגע של תודה פעם בליבו לערבי, המדבר אליו ונוהג בו מנהג גדולים, ומייחס לו בעלות על מקנה. של מי? שואל הערבי. אך בטרם יענה נשמע קול רוגז מעבר לבית התאומים. ואדם מגודל זקן יצא מצל המרפסת, ובא ועמד אצל הגדר. הערבי הניח לעז והמשיך דרכו בצעדים נחפזים. בעל הזקן עוד הוסיף להסתכל בילד, כי מי שאיננו יודע אם יניח לו וילך, הוא יגרשנו. לבסוף עקר רגליו וחזר לבית. הרהור נחפז נצנץ בלב הילד. הוא יהיה נטפל לאחת העיזים, ובעוררו על ידי כך את רוגז האיש, יראו התאומים ויבואו לקראתו. אך ליבו לא נתנו לעשות זאת מיד. ולפני קומו על רגליו התנמנם שינית כנראה, כי בפוקחו את עיניו היה צל השקמה ארוך מאוד, וגלי החול הטילו צללים אף הם, זה על גבי זה, רכים ושותקים. כשקם לאחוז בצווארי העז, חש כי רעב הוא, ובדידותו החלה מציקה לו שבעתיים. העז השתמתה מידו, ובהיות ליבו נרגז ורוחו מאחירה והולכת, הרים אבן ויטילנה בראש הבהמה. זו קפצה על רגליה וברחה מאצל העץ. מיד עלה כל חרפות גס מן המרפסת. אך איש לא קם להתבונן בו מקרוב. רק נזוף נזפו בו ובמילים רעות ודוקרניות, אשר לשמען היה לב אמא מתכווץ מאוד. כיללו הוא והאיצו בו לקום ולהסתלק. הוא לא מש ממקומו. הוא מצפה היה שהקשנותו תאלץ את התאומים לצאת ולראות במתהווה. אך שום תנועה לא קמה בבית. עכשיו ידע כי יצא דינו לבדידות גמורה. שוב לא האמין כי יקרה הנס והוא יבלה בחברת רעב. וגם אילו באו, אמר בנפשו, הלו אתה לא נותר זמן רב, כי יש לחזור הביתה לעת לילה. היום נטל הערוב. הצללים נתארחו. וצל הבית האדום נגע בגדר חצרם של התאומים. שמש הדמדמת החלה מציצה מבעד לאפאי העץ, והוא כבר אמר לקום ולחזור. תקווה קלושה עוד נתעוררה בליבו. אולי יבואו התאומים להחזיר את איזיהם לדיר. הוא נתנמנם בשלישית, ונאור אתה מכל אדם הפונה אליו. על גבו עמדה אישה. אם התאומים הייתה, ודמתה להם כל כך. ובידה פרוסת לחם ועגבנייה ונתח גבינה לבנה ונוקשה. היא אמרה, מאיכן אתה בא, ילד? לא אכפת לך, פרץ קשות. אך מיד הצטער וריקח עצמו והוסיף, אני מחכה פה למישהו, תכף אלך כבר. היא שמה בידו את פרוסת הלחם והגבנייה והגבינה, והוא נטלן, ואף כי הציק לו הרעב מאוד, לא החל לועס אלא לאחר שנתרחקה והלכה לעבר הבית. הלחם היה יבש, אך העגבנייה הייתה עסיסית, והגבינה מלוכה וטובה וריח כבשים עולה ממנה. הוא לעס במתינות ובלי לרהורים חלחל בו, אשר את פשרם לא ידע. הוא אמר לעצמו כי צר לו שלא באו התאומים, וכן אמר שהמאכלים הללו, אשר עמם שמה בידו, טובים ומשמחים יותר מכל שפע המאכלים אשר אמו אונסת אותו לבלוע על כורחו בבית. אילו היו מזמינים אותי לגור איתם, חשב נוגות, כי אז הייתי עובר מיד לביתם. בדמיונו ראה כיצד יקומו יחדיו בבוקר לבית הספר, וכיצד יהיו חוזרים יחדיו, מבוססים בחול, אל החצר ואל דיר העיזים ואל המרפסת האפלה. לא עוד התעורר בבוקר לכל גערות אמא, המיצה בו לקום לתוך דירה גדולה, ללא ילדים וללא רע, להסב אל ארוחה שופה דברים רכים ושמנוניים וריריים. לא עוד יסרך דרכו מבית הספר, בלי חמדה בלב, אל החדר הגדול אשר בתוך ארונו הירוק מלבינה חרסינה משועממת. הוא לעס את הפת המטובלת בגבינה. עיניו היו יבשות ללא דמע, אך בליבו ידע שהוא בוכה.